היום חיל האוויר הזמין את התקשורת הבינלאומית וצלמים רבים להציג את הכלי טייס הבלתי מיואש החדש של צה"ל, השובל. רק מאחוריי רואים פה את הכלי הטייס מצבע אפור בממדים שעד כה לא נראו במזלטים בשירות צה"ל וחיל האוויר. אין ספק שהטכנולוגיה המושקעת בכלי טייס הזה ואפשרויות והיכולות המבצעיות החדשות יאפשרו לצה"ל ולחיל האוויר לבצע משימות חדשות וארוכות טווח שעד כה לא בוצעו. בוודאי ישפרו גם את הכושר המבצעי של חיל האוויר, של חיל המודיעין וגופים נוספים להילחם נגד הטרור, ואולי גם כן לבצע משימות ברמה אסטרטגית ארוכות טווח. העובדה שחיל האוויר וצה"ל היום מציגים את הכלי הזה ביני צלמים רבים והמצלמות של כל העולם גם רוצה לומר דבר. צה"ל הולך קדימה אחרי המלחמה בקץ האחרון בלבנון. יש חשיבות ויש אפילו רצון להציג יכולות מבצעיות וכושר ההחתעה לכל העולם ובוודאי לאויבים. But what is so unique about the new drone? We spoke to the deputy project director who brought us up to speed on the technical aspects. מה שמייחד אותו קודם כל זה ביצועים מאוד מאוד מפליגים, מאפשרים פריצת דרך משמעותית ביכולת מבצעית של חיל האוויר. הייחודיות שלו זה בתקרת טייס גבוהה, בזמני שהייה של עשרות שעות, בכושר נסיעת מתעדים מגוונים על כל סוגיהם, במשקלים גבוהים, מטוס מאוד מאוד שקט, מאוד מאוד שקט, ובעל אמינות מאוד מאוד גבוהה שהוכחה בין היתר בהרבה מאוד מבצעים וגם אצל לקוחות אחרים בחול. הוא יכול לשמש ככלי טקטי לעשרות רבות של שעות, אבל הוא יכול גם להיות כלי אסטרטגי למרחקי טיסה באמצעות תקשורת לוויינית של למעלה מ-1,000 קילומטר ולבצע משימות מאוד מאוד מגוונות, הן לצורכי טרור והן לצרכים אחרים. יש גם מטוס של מתחרה אמריקאי שגם יש לו אמצעים כאלה, אם כי לא לכאלה טווחים. האמצעי שמקנה את זה זה תקשורת באמצעות לוויין. אין לך אז מגבלה של line of sight, ולכן אתה בעצם מוגבל רק בכמות הדלק שהמטוס הזה יכול לקחת, ולא בטווח. The Israel Air Force commander, Major General Eliezer Shkedi, had a few words to say on the linchpin of Israeli air power. גם בחלוף כמעט 60 שנה מהקמת המדינה, מדינת ישראל, הבית היחיד של העם היהודי, נתונה תחת איומים. היום, כבעבר, יש עמים ומנהיגים שאינם משלימים עם עובדת קיומנו. האיום בעת הזו טומן בחובו סיכונים גדולים שלא התמודדנו עמם בעבר, שכן הטכנולוגיה המודרנית מאפשרת את הרחבת מעגלי האיום ואת עוצמתם. איומים אלה מדגישים את הזכות הגדולה והאחריות הכבדה מאוד שנפלה בחלקנו, ההגנה על קיומה של מדינת ישראל. נפש יהודי הומיה. The Shoval, an advanced system which will provide a resolute answer to the myriad threats to Israel's security.